ההחלמה שלי. אני מכירה מישהי שיש לה משקל קטן כזה, שהיא הולכת לקבוצות של האכלנים האנונימיים, נכון. והיא שוקלת, למשל היא אוכלת סלט, אז היא יכולה להוריד עגבנייה וחצי, כי זה לא בגרמים שקצבו לה. נכון. זה גם חלק מהשיטה שלכם? תראי, הנושא של הגמילה הפיזית הוא מאוד אישי, כל אחד מגדיר לעצמו מהי גמילה שלו באוכל. יחד עם זה אני יכולה להגיד לך שרבים מאיתנו שהן אכלניות יתר מאוד זקוקות לגבולות של השחור לבן. כי זה אחת הבעיות של התמכרות לאוכל שהיא נורא בעייתית. אם זה למשל סמים ואלכוהול, אין בעיה. אם את מכורה לאלכוהול, אני אומרת לך, תשמעי, את לא יכולה יותר בחיים שלך לשתות משהו שיש בו אלכוהול. זה נורא שחור ולבן, ולא יקרה כלום. את יכולה לחיות את כל חייך בלי לשתות. אבל את לא יכולה בלי לאכול. אוכל, אני הייתי מתה להגיד, וואלה, אני לא אוכלת כלום, אבל זה לא מעשי. אז ההתמכרות של אוכל היא מאוד קשה, במובן שאנחנו צריכות להתמודד עם החומר, שאנחנו מכורות אליו כל יום על בסיס יומיומי. ומה זה אצלך גבול אדום? למשל, אני נקייה מסוכר, מקמח לבן, זה חומרים שמאוד ממכרים. אני לא יכולה לגעת בפיצוחים. אני צריכה לאכול רק בשעת הארוחה המיועדת. אני גם שוקלת ומודדת את האוכל שלי, כי זה ליצור לעצמי את הגבול השחור לבן הזה. כל מה ששלי, שלי, ואז אני יכולה לאכול את זה באהבה עצמית ובהנאה מאוד גדולה, ולקבל את מה שהגוף שלי צריך. כל היתר הוא לא שלי, אני לא צריכה לגעת בו. יו, איזה קשה זה. בכלל לא. זה הכי קל שבעולם, זה הקטע המדהים. זה הפרדוקס של גמילה. שדווקא מהמקום שאתה אומר, אני חסר אונים, מול הדבר, האוכל, דווקא מהמקום של החוסר אונים, של הכניעה המוחלטת, למחלה, משם בא הרבה מאוד כוח. כן, אבל מצד שני, ברגע שזה נמצא כל הזמן מסביבך, ואם היו לך ילדים קטנים שגם רוצים איזה קוביית שוקולד מדי פעם, אז את לא יכולה לא להכניס את זה הביתה. יש לי 4 ילדים, יש לי בבית. ואיך היחס שלהם לאוכל כשהם רואים את אמא שלהם ככה? אני מקווה מאוד שפוי, בואי נתחיל מזה. יחס מאוד שפוי. ואת מבשלת להם הכל? הם אוכלים קמח לבן? הכל, אני גם מופעה בלי הכרה. יש לי בת שלומדת קונדיטורית. אבל אז את צריכה לטעום. לא תואמת. לא? לא, נותנת למישהו אחר לטעום. אני הופעה עם ברז יורד מים כל הזמן, ואני כל הזמן שוטפת את הידיים כדי שאני לא במקרה אכניס לפה. בסדר? תאמיני לי, אפשר לחיות עם זה, וזה... כמה זמן את חיה ככה כבר? תראי, אני הרבה מאוד שנים בתוך הנושא הזה, הרבה מאוד שנים. כמובן, אני כרגע עדיין לא במשקל היעד שלי, כפי שאתם רואים, עוד יש לי דרך, אבל אני כן על הדרך, אני יודעת שזה מה שאני צריכה לעשות. בניגוד למשל לדיאטות שרבות מאיתנו עשו, אני למשל כבר ירדתי מאות קילוגרמים בחיים שלי. כן. בכלל אין, אני יכולה לקבל עוד מצטיין, ולא רק זה, אני גם... בלי להתיימר מעבר למה שזה, אני כבר גם בעצמי חצי דיאטנית, מרוב זה שאני יודעת את כל השיטות. כן, קלוריות ומשקלים. ונקודות, ואני לא רוצה להזכיר פה את כל השיטות שיש. אבל מה שההבדל הוא שאם בדיאטה את עושה שריר, את עושה איזשהו מאמץ לאיזשהו פרק זמן, מצליחה להגיע ליעד, וברגע שסיימת, את ישר מעלה פורקת כל עול. אז פה זה איזה דרך חיים כזאת. ברור לי שזה הדרך שלי. אני לפעמים אהיה יותר רזה, לפעמים אני יותר שמנה, ואני כל הזמן יורדת, אמנם לא מהר, אבל אני בדרך. ומה שאני כן רוצה להגיד, שזה הכי חשוב אולי, שהמתנות שאתה מקבל כשאתה נכנס לתוכנית גמילה, של תוכנית 12 הצעדים, הירידה במשקל, זה המתנה הכי פחות משמעותית. כן? אכן כן, כי אתה מקבל דרך חיים, וכלים מעשיים לחיים באיכות הרבה יותר גדולה. כי בעצם אתה מפסיק להיות חסר אונים. אתה חסר אונים רק מול החומר עצמו, נכון. אבל מצד שני אתה מקבל המון כוחות ותובנות ואיכויות של ניהול החיים שלך, שלא היו קודם, כל עוד היית בתוך האוכל. כן, ספרי לי על מטופלת אחת כזאת, שזה שינה לה את החיים מאחת הקבוצות. בבקשה, אני יכולה לספר למשל על מישהי שהגיעה אלינו, היא מאוד מצליחנית, היא במקצוע מאוד מבוקש, היא נשואה, יש לה ילדים, היא לגמרי נורמטיבית, והיא באה והיא אמרה, תראו, אני רוצה לרדת במשקל, כן, ואין לי
את הכוח. אין לי כוח יותר להתחיל ללכת עוד פעם לאיזה דיאטנית, שתהיה לי את החזה עוף ואת הסלט חסה. אני באה לי למות אם אני צריך לעשות זה עוד פעם. אין לי את הכוחות האלה. אני רוצה לרדת, אבל אני רוצה לרדת אחרת. ואני רוצה לשפר עוד דברים בחיים שלי. אני שתלטנית, אני כוחנית, אני אומנם מאוד מצליחנית, אבל אני משלמת על זה מחיר נורא יקר. וזה ברור לי שהבעיה שלי זה לא האוכל. האוכל זה הסימפטום. באיזה צעד היא היום? היא סיימה? היא בצעד 4 כרגע. צעד 4 אומר, ערכנו חשבון נפש נוקב על חיינו, שזה בעצם איזשהו ניקוי אורוות, איזושהי הוצאת כל המוגלה שיש לנו בחיים שלנו, ואחריו אפשר באמת להתחיל לחיות אחרת. זה לא פשוט. זה ממש לא פשוט, זה לא קל, זה דורש המון המון כוחות, אבל יש הרבה עזרה, כי בתוך הקבוצה, כולם יחד איתך בתהליך, כן. זה נותן המון כוח. ומה שהכי חשוב זה שהמטפלות, שזה אני והשותפה שלי יעל, גם אנחנו מכורות. כך שמי שיושבת שם בקבוצה, אני בדיוק כמוה. אין שום הבדל בינינו, אני אולי יום יותר ממנה, אבל איזה צעד את? את סיימת? אני כבר עשיתי הרבה פעמים את כל הצעדים. יופי, תודה רבה. תודה לך. אנחנו מזמינים נשים להתחיל לצעוד בדרך הזאת, אולי זה יעזור. בשמחה, בשמחה.